ערב טוב. זו שנה שלישית שאנחנו מציינים כאן בבית הכנסת במרכז הקהילתי על שם דודי בני השם יקום דמו, סרן בנימין קצין, בשעה לא מוקדמת של ליל של יום הזיכרון. מתכנסים, זוכרים, ואני מוכרח לומר שכבר בפעם הראשונה, שלפני שנתיים, כשהתחלנו במסורת הזאת, שעכשיו כבר מקבלת חזקה, התפלאתי עד מאוד לראות את מספר המשתתפים בשעה לא מוקדמת, ואני חושב שהדבר מבטא באמת את הצורך שלנו לעבור את היום הזה, היום הקדוש הזה, איזו התבוננות פנימית. והנה אתם מצביעים ברגליים, יש פה אנשים שהגיעו גם מחוץ לעיר, יש אנשים בתוך העיר, אז יישר כוח. אני רוצה קודם כל להודות לשותפים שלנו שסייעו בהכנת הערב הזה, למועצה הדתית, לאריה פרידמן, למחלקה, שאני לא אתאר בשם, מנהל, קהילה, עיריית רעננה, גברת אלן מזוז, ולכל העושים במלאכה, יישר כוח ותודה. אני אתחיל ברשותכם, עד אשר ראש העיר יגיע בדרך לכאן, מהטקס המרכזי, אני רוצה כמקובל ללמוד משנה אחת לעילוי נשמתה של הנופלים, אפילו לא משנה אחת, אלא חלק של משנה. המשנה במסכת אבות אומרת, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, שנאמר, טוב ערך אפיים מגיבור, ומושל ברוחו מלוכד עיר. פשטות, אם אני אסתכל במשנה הזאת, ואני שואל את עצמי, מה היחס לגבורה פיזית? ביחס, או בהתייחס, או בהשוואה לגבורה הרוחנית, נדמה שהמשנה הזאת לא רוחשת כל כך הרבה כבוד לגבורה הפיזית. נשמע, הגבורה האמיתית, האמיתית, היא מושל ברוחו. ואגב, נודה שלהיות מושל ברוחו, זה לא פשוט. זאת אומרת שהאדם ינצח את עצמו, ובמיוחדים זה מאבק לא פשוט, בין אם זה לעשות דיאטה, בין אם זה להפסיק מעשן, בין אם זה, אני לא יודע, כל מיני דברים. אין, זה לא כל כך פשוט, אתה רואה גם לוחמים אמיצים שאחר כך כשמגיעים למושל ברוחו, הם לא כל כך מצליחים. אבל אומנם היחס אל הגבורה הפיזית היא קצת מסויגת. ואני הקטן חושב שלא, אין לי ספק שלא. ואני אגיד רגע למה אני חושב כך. כיוון ש... תראו, קודם כל אני יכול לדייק מדברי המשנה שגם גבורה פיזית היא גבורה, כי הלא מיני ובי. מאיפה אני יודע שאיזה גיבור? טוב, ערך, אפיים, מי גיבור? מי זה הגיבור הזה? זה גיבור פיזי. אבל עדיין דבר, לא, אבל גבורה מוכנית יותר מזה. אבל אני עדיין חושב שהמשנה לא באה לומר את הדבר הזה. אני חושב שהמשנה באה לומר את הדבר הבא. תראו, גבורה של איש צבא, מהי? על איזה גבורה אנחנו מדברים? בלשון הבריסקאית הייתי אומר יש צבי דינים, יש שני דינים שונים שאני מדבר על גבורת הלוחם. האחד היא שהוא מנצח את השני, הוא לוחד עיר. כשאני לוחד עיר, אין פירושו של דבר, אין, הרבנית אביבית בבקשה, כשאני מדבר על לוחד עיר, אני גיבור בזה שהכוח שלי הוא יותר מהשני. אני מנצח אותו. אבל אני חושב שהגבורה האמיתית, הגבורה האמיתית של גיבורי צה"ל שלנו, היא לא העובדה
שהם יותר חזקים מהרשעים הללו. אלא כי מדובר באנשים שהם לא רוצים להיות שם בכלל. הם לא רוצים להילחם, הם לא רוצים להיות לוחדי עיר, הם לא רוצים ללכת ולכבוש, הם לא רוצים להילחם. אם היית שואל אותו מה אתה רוצה להיות, הוא רוצה להיות בבית. הוא רוצה להיות עם המשפחה שלו. הנטייה הטבעית שלו צועק לו בשם בבית. אבל הוא יודע מה צריך לעשות. והוא בא. זו גבורה עצומה שהיא אולי המושל ברוחו הגדול ביותר, ואני רוצה להמחיש את זה. ישנו מדרש בפרשת השבוע שקראנו, והמדרש אומר ככה, וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. אגב, אתם יודעים שהפסוק הזה, קקל, הרסו לנו את הפסוק הזה. למה? כי איך קקל אומרים שקוראים את הפסוק הזה? וכי תבואו ונטעתם, זאת אומרת, יש בעצם תבואו לארץ? הוא עץ מאכל. זה לא נכון. זה לא אפשר בפסוק. אפשר לומר כי תבוא אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל, אז יש הוראות. ואכלתם אור לתורת, פריו שלוש שנים, יהיה לכם הרמים לא יחד. זה עוד תנאי אחד. אבל חז"ל גם למדו ככה. כי תבוא אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל, תטעו עצים. ואז אומר המדרש, אתה עוד יחדי, זה מה שכתוב, עץ חיים היא למחזיקים בה. אני חושב שזה מדרש נפלא, עכשיו מדרש אומר הרבה בלי להגיד כלום. המדרש לא אומר כלום, הוא מציב שני פסוקים. הוא אומר, מה שכתוב וכי תבוא אל הארץ ואתם עץ, זה מה שכתוב עץ חיים ולאורזים בה. אני חושב, מה זה אצלך? זה לא אותו הדבר בכלל. זה בכלל לא אותו הדבר. וכי תבוא אל הארץ ונטעתם כל עץ. מה זה? איזה עץ? Translation into English, איך אומרים עץ? Tree. עץ ששותים אותו. אבל אחרי זה כשכתוב מה עץ חיים אלו מחזיקים בה, הגברת מאיר, בבקשה. אז המשפחה. עץ חיים אלו מחזיקים בה, זו התורה, שמשהו אחר לגמרי. מה אתה מחבר לי? מה רוצה חז"ל כאן? אני אומר, אתה יודע, כשאתה בא לארץ ישראל, אתה יודע מה האתגר שלך? להפוך כל עץ, לחבר אותו לעץ. עץ, אתה בא לדעת עץ, זה הדבר הכי גשמי, הכי אוכל, הכי בקרקע, באדמה. כן, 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 אתה יודע כמה מצוות אתה יכול לעשות, תחבר עץ. ואז אומר המדרש משל, משל למלך שאמר לבנו, צא לסחורה, יאללה, הגיע הזמן, לך לסחורה. אומר לו, אבא, אני מפחד, אני מתיירא מהליסטים שודדים, ובאי מפני אפורטין. אפורטין? יידיש פיראטן. פיראטים, פורטים. מאס האביב נטל מקל וחקקו ונתן בו קמאה ואמר לו, יהיה המקל הזה בידך ואתה מתיירא משום בריאה. אני לא מבין את המשל. תגידו לי בבקשה, מי שומר עלינו? הקמאה. אז מי שמה צריך מקל? המקל? מי שמה צריך קמאה? כנראה שמה? יהודי המאמין יודע שיעקב אבינו מכין את עצמו לדורון, לתפילה ולמלחמה. מפעיל את כל משרדי הממשלה. משרד החוץ, דורון, משרד הביטחון, מלחמה, ואפילו משרד הדתות, לתפילה. המאמין יודע שיש בשותפות. אם אני עושה, נגיד, הוא עושה, הם עושים בשבילי. זה לא הולך. אתה צריך לעבוד. אתה צריך לפעול. אני רוצה לקרוא לכם קטע שכתב בתשובה יהודי גדול שקראו לו הרב יצחק הוטנר. זה הצד. הרב נרי המעריך לספר אחד מספריו על הקשר בינו לבין אבא של גברת חיה מאיר. הוא מעריך לספר על הקשר שהיה בינו לבין הרב קוק. והרב הוטנר כותב מכתב לאדם שאתה מבין מהתשובה שמה שהטריד אותו זה הדבר הבא, שהוא מרגיש שהוא חי חיים כפולים, שהוא היה בישיבה, הוא עסק רק בקודש, עכשיו פתאום מה? קצת קודש, קצת חול, קצת ביסנס, קצת לימוד תורה, קצת תפילה, והוא מרגיש מבולבל. כותב לו הרב הוטנר, תדע לך,
אני מעולם לא הייתי מסכים לחיים כפולים. אבל אז הוא אומר, אני אתן לך משל. הוא אומר, מי שסוחר לו חדר בבית לחיות בו חיי תושב, וסוחר לו עוד חדר במלון לחיות בו חיי אורח, זה נקרא שחי חיים כפולים. יש לו חדר בבית, יש לו חדר במלון. אבל מי שסוחר בית עם שני חדרים, אינו נקרא חי חיים כפולים, אלא נקרא חי חיים רחבים. ואז הוא מביא עוד דוגמה. והדוגמה היא על דוקטור וולך שליטה. מי זה דוקטור וולך שליטה? הוא כבר הרבה הרבה שנים לא שליטה. אתם יודעים, יש לי ידיד שהוא מפיק אירועים. הוא אמר לי פעם, לרבנים, גם אם אני אומר לא להאריך, זה לא עוזר, הוא אמר. לשליטה אין לי שליטה. לשליטה אין לי שליטה. אז דוקטור וולך הוא כבר הרבה הרבה שנים לא שליטה, אבל הוא היה מייסד של בית החולים שערי צדק. היה רופא. נדמה לי שהוא היה כל כך מסור לתפקידו שהוא גם לא היה נשוי. נכון? לא היה נשוי. בקיצור, אז הוא אומר, מספר, ביקרתי פעם בירושלים בבית החולים של דוקטור וולך שליטה, וראיתי אותו נכנס לחדר ניתוח וניגש אל החולה השוכב על שולחן ניתוחים ושואל אותו לשם אמו. זאת אומרת, הוא הולך לנתח אותו, אבל סלח לי, איך קוראים לי אמא שלך? בשביל מה הוא שואל איך קוראים לי אמא שלך? סוף משבר. כן? ואז הוא אומר, כי רצה להתפלל על המשת הניתוח. כשסיפרתי את זה לאחד מיוחד מבין גדולי ירושלים, יש אומרים שזה הרב קוק זצ"ל, קרא, כמה צריך לקנות ביהודי כזה שיש לו הזדמנות כזו לשמש כלי שרת לכבוד שמיים. אני מנתח ואני מבקש ואני מתפלל לקדוש ברוך הוא, זה בכלל לא סותר, זה משלים. אהובי חביבי, אמור לי, האם אמירת פרק תהילים לשלומו של חולה על ידי הרופא העומד לעשות ניתוח נקרא חיים כפולים? מה, אני אבוא לרופא, אני לא. ואתה ריפאת אותי, אתה לא יברכו ריפאות, לא יודע בכלל. מה זאת אומרת? זה החיים הרחבים, זה החיים הכפולים. וממילא אתה חביבי, יקירי, חלילה לך שתראה עצמך בראי כאילו יש לך חיים כפולים. חז"ל אמרו, כל המעריך באחד מעריכים לו ימיו ושנותיו. והיינו אומר, אם יש לך איזה אחד באמצע, כל המסביב הופך לאחד אחד גדול. וממילא אומר, אם אתה מסרטט נקודות על לוח, זה הרבה נקודות, אבל אם כולם מסביב לנקודה אחת, הרי זה עיגול אחד. בוודאי שאנחנו מתפללים ריבונו של עולם שיגן ויציל, אבל מסירות הנפש של כל הצעירים הללו, שאתה רואה אותם יוצאים במסירות כזאת, מגיעים מכל קצווי תבל, אנחנו חייבים להם הכרת טובה אמיתית, ובעצם זאת המשמעות של הערב הזה. אני רוצה לבקש את יושב-ראש המועצה הדתית דברי ברכה קצרים. נראה אם על יושב ראש מועצה דתית יש לשליטה. תמיד כשהרב קצין מזמין אותי הזה לדברי ברכה קצרים. מצד שני, תמיד כשאני עולה, הדברים הם לא כל כך קצרים. אבל הערב ננסה. השבת קראנו בבתי הכנסת את פרשת קדושים, והפרשה מתחילה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל הדת בני ישראל, קדושים תהיו. איך אפשר להיות קדושים? רק כי כולם מגיעים אל כל הדת בני ישראל. זה אחד המקומות היחידים בתנך, בתורה, הצירוף הזה של דבר על בני ישראל, אל כל הדת בני ישראל. יש את זה עוד בעוד מקום אחד בזבח פסח. רש"י אומר, מלמד שפרשה זו נאמרה בהקל, לא בדרך הרגילה שבה מאמרים את הדברים, דרך רשוע, זקנים, נביאים, אלא נשירות בהקל, כל העם צריך להגיע. מצוות הקל, קדושים תהיו, הביטוי שלה הוא אך ורק, כמו שקראנו השבת, מצוות חברתיות.
אין כאן עניין של לשבת ולהסתגר בבית מדרש, אלא לקיים מצוות חברתיות, אחת אחת, כמו שקראנו השבת. לקיים חברה צודקת. אביו של האדמור החלוץ שואל בספרו המאור שמש, מהי הדרך להגיע לדרגת הקדושה? היינו חושבים שמדובר באיזה התבודדות נזירית או פרישה מהציבור. ממעמד הקל של קדושים תהיו אנו למדים של הקדושה העליונה, לקדושה העליונה ניתן להגיע אך ורק מתוך הקל. ובלשונו, אם האדם ירצה לפרוש מן הציבור, להתבודד ולהתפלל, בלתי אפשר שישיג הקדושה העליונה, ולא לא יוכל לנטות חלילה מרוב גופי התורה, אם יתבודד עצמו ויפרוש מן הציבור. המילה התנכית הקל בלשוננו אנו בישראלית אקטואלית זה ביחד ננצח. ומי שפורש מן הציבור עושה בדיוק הפוך מקדושים תהיו. רוצים להיות קדושים? אל תפרשו מן הציבור. ברוכים הבאים לראש העיר. קדושים תהיו כל הדת ישראל שמתייצבים ביחד. מצוות הקל מפורטת בפרשת ניצבים וילך במילים הבאות: אתם ניצבים היום כולכם, ראשיכם, שבטיכם, וכולי וכולי וכולי, ועד שואב מימיך וחוטב עציך. כולם מתייצבים. בשבילי המילה קדושים שמורה למי שהקדיש את נפשו לעם ישראל, מי שאנו זוכרים לאורך כל השנה וביתר שאת היום ביום הזיכרון. שבט לוי של ימינו נמצא ביחידות הצבא, ביחידות הלוחמים, ביחידות תומכות הלחימה, וכן גם בבתי העלמין הצבאיים. היטיב לבטא זאת שאול טשרניחובסקי בשיר אומרים ישנה ארץ, בלחן של נעמי שמר, שהוא הכניס את המילים הבאות לפיו של רבי עקיבא: שלום לך עקיבא, שלום לך הרבי, איפה הם הקדושים? איפה המכבי? עונה לו עקיבא, אומר לו הרבי: כל ישראל קדושים, אתה המכבי. ונקווה שכל מי שקרא את פרשת השבוע אתמול יפנים ויבין שזה לא שייך רק למגזר אחד באוכלוסייה. כולם חייבים לתת שכם. והיא תחזיק מור. תודה רבה. אני רוצה להודות לאלן מצוץ, שאני רוצה לציין שאתה אמורה לעשות דברים. ביקשה לקבל שכר על הפגישה, ישר כוח. תודה רבה. תודה לראש העיר, מר חיים הולדה, שכבד אותנו עוד פעם השלישית. אמרו לכם, חיים, בבקשה. תודה רבה. אני אהיה מאוד קצר. דבר ראשון, איפה אליי? אליי בחיים פה גם כן. אז דבר ראשון, אני אהיה קצר ואני אגיד לכל מי שדואג, רעננה לא משתנה ורעננה לא תשתנה. באופן חד וחלק, אני אומר את הדברים האלה כי אני חייב לומר אותם. קשה להתמודד לפעמים עם כל מיני פרסומים, אחר כך לך תגיד שאין לך דברים. יש לכם פה אנשים שעושים עבודה נהדרת, אני חייב להגיד לחיים ולאלן, אנחנו כולנו סביב לאותו שולחן, ואנחנו נביא לכך שנוריד את הטמפרטורה של העיר הזאת, שלפעמים תוססת ולפעמים אנשים יוצרים פה, זורקים איזה אבן, ואחר כך האבן הזאת עושה המון המון גלים. אבל אני אומר אחד בחלק, רעננה הייתה העיר שמכילה את כולם, והיא תמשיך להיות. מה ההבדל? לא יודע, תוברים שיש בעיה עם זה. אוקיי. פה יותר מונוטוני. אני, מי שלא יודע, הכרתי את בני ושחר מלוואי. בני היה בן בית אצלנו, היה חבר מאוד מאוד קרוב של אחי.
הוא בשבילי הדמות תמיד שמדברים על חלל צהל, אז בני עולה לי מול העיניים, כי באמת היה בחור יפה, נאה, גבוה, בגיל 27 הגיע לדרגת רב סרן, אז זה לא היה דבר טבעי לחלוטין, לא היה דבר מקובל בגיל 27, ואנחנו ראינו בו הדמות שתלך הלאה ותגיע עד לרמטכ"לות, היינו משוכנעים, והכל נקטע. והיום, כשעלה הרב קצין לדבר בטקס, אז הסתכלתי על הרב, ואני מכיר את הרב קצין כבר המון המון שנים. ואני חייב לומר שהיו... איפה הרב? בוא. היו חייבים לומר דבר אחד שאם ידעתי, אם הייתי יודע מראש, אז הייתי אומר. שהרב קצין מדבר, הוא מדבר אל כולם ועם כולם. שהרב קצין עולה לדבר, מעטים בקהל ידעו שגם הוא שילם מחיר כבד בגופו, שהוא הלך אחר לבני עם השריון ובבירות ופגז שחדר, הרב קטוע רגל בנכה צהל. ורב כזה שמדבר אל כולם וגם הוא חלק מהמחיר שאנחנו משלמים, אז רב שיכול לעמוד ולדבר, ואני רואה מרחוק איך קולו נקטע, ואני רואה איך הוא מתאפק, ואני רואה אותו אחר כך עולה מהבמה, מתיישב לידי, ובוכה. וזה עוצמה אדירה, שאדם יכול לבכות לפני כולם, ושתדע לך הרב, זה פשוט ריגש אותי, ואני ישבתי ובכיתי איתך. כי היו כל כך הרבה תעצומות נפש וכל כך הרבה טרגדיות לתוך הסיפור של היום, וכאשר אתה מוציא את זה החוצה, אז רואים את האנושיות. בשביל זה אני חושב שאתה צריך להתקדם קדימה. אני אומר את זה תמיד. תודה רבה. תודה רבה. טוב, אני חייב לחבק אותך. אני ממש לא רוצה להתייחס לדברים שנאמרו פה. אני רוצה להודות מקרב הלב שתי אמהות חשובות, שאני בטוח שהשיח הזה עכשיו, שבו יחלקו ביחד מציבור כה גדול, דברים כל כך כל כך פנימיים, אני בטוח שזה לא, אנחנו מאוד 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 עודים לשתיכם שבאתם, ואני רוצה לבקש מהרמנית אביבית גרנות, אמא של סרן עמיתי שם מקום דמו, כן? וגברת חיה מאיר, אמא של דוד מאיר, לוחם סיירת מרתם, אני צודק נכון, השם מקום דמו. ועכשיו אתם תקבלו שדרוג, ואני אעביר את המיקרופון לאשתי. לאביבית ולחיה, כולם נקבצו, באו לכבודכם. אני מרגישה... אומרים שהרוגים הלכו, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. אני ממש מרגישה את זה עם האימהות שלי. אני מאוד נרגשת לארח אתכם ונציג אתכם. חיה מאיר, אימא של רב סרן
דוד מאיר, שנהרג בבארי, בשביעי באוקטובר. אביבית גרנות, חיה מאיר מגיעה אלינו מכוכב השחר. כן, מגיע, מגיע. אביבית גרנות, אמו של סמל עמיתי גרנות, שנהרג בצפון. מתי? בראש חודש חשוון. ב-15 באוקטובר, ואביבית מגיעה מתל אביב. כל אחד מכן, אם אפשר, אני יודעת שזאת המשימה הכי קשה שאפשר לבקש. מה? להגיד בכמה מילים, ממש ככה, לתאר עולם שלם בכמה מילים, מי היה הבן שלכם, של כל אחד מכן. חיה, בבקשה. תשאירו ל... אז אנחנו כאן בגלל הילדים שלנו. דוד היה בננו הצעיר, בן 31.5, נשוי ואב לבן קטן בשם שקט, שהיה אז בן 7 חודשים. באמת, כמה משפטים. דוד היה ילד שהתגר את המסגרות ולא התלהב מהם כל כך. אולי גם אני לא התלהב כל כך ממנו. עניין אותו מאוד, גם טוב בזה, ספורט, טרקטורונים, אופני שטח, שחייה, צלילה, טיפוס, טיולים, סנפלים וכדומה. ובדברים האלה היה ממש מצוין. לימודים פחות תפסו אותו, אם כי הוא סיים בסוף גם בגרות, אבל זה לא היה במרכז. אבל בתוך זה היה ילד רגיש עם לב ועם אכפתיות ועם קשר מדהים עם חברים ורגישות לאלה שהם בשוליים ולקדם אותם למרכז. כך שבקטע החברתי תמיד ידעו שיש על מי לסמוך, וכשדוד בשטח אז הייתה הרגשה של ביטחון ואמון, ויש מי שיקח אחריות. ברוך השם, ככל שהוא גדל, אני לא חטוב עם ילוקים ואנשים, וכשהוא יתגייס לצבא הוא עבר את הגיבוש בהצלחה הרבה, והגיע לאן שהוא רצה, אם כי הוא היה בחור שיש לו דעות משלו, והוא לא יתגייש להגיד אותם, ולצבא לא תמיד אוהבים שאומרים את הדעה האישית. אז תמיד הוא אומר לנו, שאומר לחבר שלו, השייטת שישמור למקום, כי אולי הוא עוד מעט אף. אבל לא מוכן שזה... הוא היה בסיירת מטכ"ל. כן, והוא סיים את המסלול. באמת, בשלושים שלו, המפקד שלו אמר שלפעמים הוא אתגר אותו בהערות ובשאלות שלא היה קל כל כך, אבל הוא למד להכיר שזה משאב ששווה להיעזר בו, ובמכתב סיפור הוא כתב דברים על הצוות, ועושה בכתב יד שאם אפשר לדמות את הצוות לחפיסת קלפים, אתה הוא הג'וקר. מאוד מאוד התברך בו. אז זה בקצרה על מי שהוא היה. תודה רבה, חיה. תודה רבה. מי היה אמיתי? אני ככה מקשיבה לך, ויש פה כך הרבה חלקים דומים. אז אומנם עכשיו אני מגיעה מתל אביב, אבל בעצם אמיתי גדל גם הרבה שנים ברמת הגולן, במושב ירנתן. שם הוא גדל במרחבים של רמת הגולן. ובאמת זה מה שהוא אוהב לעשות, לטייל, לחקור את הנחלים, את המעיינות, את האבנים, ופחות לשבת בין כותלי בית הספר. זה היה גם בבית ספר היסודי. וגם בישיבה התיכונית בחספין. גם גרד ככה את הבגרות. כן, בכיתה י"א י"ב הוא התנדב בעמותה
שנקראת קו לחיים, שמכיר ממש היינו שני חניכים שהוא חנך אותם במסירות, באמת מפעימה, שבתות וחופשות, הוא היה ממש צמוד לחניך, זה אומר, מי שלא מכיר, זה 24 שעות צריך להחליף לו ולקלח אותו ולהאכיל אותו, כל מה שצריך. סך הכל נער שכמו שתיארתי קודם, אוהב לטייל והרבה ספורט וככה, אבל הוא עושה את זה באמת במסירות מאוד מרשימה. וכשהוא ככה באמצע השמינית, אמר שהוא הולך לחפש ישיבה, אנחנו די הופתענו, אמנם כמובן שמחנו, ואפילו ניסינו להציע לו ישיבה שאנחנו מכירים מאוד מקרוב, אבל רבן של אביבית, ראש ישיבת אורות שאול בתל אביב. כן, אז הישיבה הייתה ברעננה. לא, ברמדה יצאה למסע, חיפושים אחרי ישיבה שתתאים לו. וזה היה ככה תהליך מפתיע, כי כמו שאמרתי קודם, זאת אומרת, לשבת בבית המדרש בישיבה התיכונית הוא לא ישב, אז איך הוא הולך לעשות את זה? ישיבה גבוהה, ישיבת הסדר, זה ככה למיטיבי לכת, איך הוא יושב מהבוקר עד הלילה, אבל התבוננו ככה בשקט על התהליך הזה, ובאמת אחרי תהליך ארוך שהוא חיפש, ביחד עם עוד שלושה או ארבעה חברים, הם הודיעו לרב איתן צוקר, מי שמכיר בבית שאן, יש שם כולל של אברכים, והם הודיעו לנו כמה בחורים צעירים שהם מתיישבים בבית המדרש, ופה הם רוצים לקבוע את לימודה, הרב איתן מופתע, אמר להם, תראו, אני לא, אין לי הרבה מה להציע לכם, ולאט לאט שכרו להם דירה, היום ברוך השם הישיבה מונה כמה עשרות, ויש לנו עוד בן שקשור במקום, ישיבת נחלת יהושע. אז אני חוזרת ככה, אמיתי, באמת, טוב, כתבנו אחרי ההתפתחות שלו בישיבה, אחרי שנה ראשונה, שכמו שהוא התגייס, אבל עוד לא, והמשיך שנה שנייה, וככה גם שנה שלישית, שלוש שנים שהוא למד בישיבה. התגייס בעצם מגיל 21, השריון, עשה מסלול דרך ההסדר, חזר לישיבה, כשהוא סיים בעצם את המסלול שלו מהצבא, ואחרי שלושה חודשים ככה של התלבטות, החליט שהוא חוזר קורס קציני. המפקדים שלו ככה מאוד חצו עליו, אמרו לו, קצינים כמוך אנחנו צריכים בצבא. והרב איתן אמר לו, תשמע, אמיתי, עשית את שלך, בחורים כמוך אנחנו צריכים בישיבה. אמיתי אמר, טוב, ללמוד תורה היא לכל החיים. חזר לקורס קצינים. זה ככה... תקופת השירות שלו, היה ממש שלושה חודשים לפני. אני רוצה לקרוא קטע, שומעים אותי? אני רוצה לקרוא קטע מיומן שכתב אמיתי. הוא כתב ככה. אחת המשימות החשובות זה להצליח לסמוך בתוך הצבא, להילחם על זה בכל הכוח. אני חושב שממש חסרים אנשים כאלה ששמחים בתפקידה, בעיקר בצבא. המשימה היא לשמוח, להיות אדם עמוק, קשוב, אכפתי, תקיף, לומד, סקרן, כל זה בתוך הצבא. אני שמעתי פעם, שמעתי מישהו שבא לנחם אתכם כשישבתם שבעה, והוא אמר לרב בעלך, לרב תמיר, הרב דוקטור תמיר גרנות, הוא אמר לו, איזה הסתר פנים. ובעלך השיב לו, איזה גילוי פנים נורא. מכירה את הדייקתי? למה הוא התכוון? טוב, מחזירה אותנו בדרך לפני. אנחנו, השיבה שלנו שהמלחמה התחילה בשמחת תורה. וכאבן, המלחמה התחילה קודם. וכאילו שהאמירה שמה שקרה בשמחת תורה, זה לא הסתר פנים, זה גילוי פנים בדין. זה דין, אנחנו חטפנו מכה מאוד קשה. אבל אם לא ניקח אחריות על מה שקרה פה קודם, אז לא נצליח לתקן, כי הדברים שנלמו קודם ככה על החיבור ועל ביחד,
ממש אחרי שמחת תורה, באמת התפרסמו שני סיפורים על המיטה בלי שהוזכר שמו. להיכנס לזה. באמת זה ככה להבין מה התמודדתי בשנה האחרונה, אני לא יודעת אם... המשפט הזה שאמרת, ישר כאילו זורק אותי למחשבה, באמת השיחה שהייתה, אני חושבת שהייתה לי איתה חיה, באמת עלתה הנקודה הזאת של להכיר, אולי גם איתה חביבית, להכיר את הילד אחרי שהוא הלך. יש איזה מין תהליך חשיפה כזה שקורה, הילד כבר איננו איתנו, ואנחנו ממשיכים להכיר אותו, ועוד קלף ככה מתקלף, עוד איזה שכבה מתקלפת, ואנחנו פתאום לומדים לראות שהיו פה כל מיני דברים שלא ראינו אותם קודם. ואני רוצה לשאול את שתיכן, מה זה עושה החשיפה הזאת? וזה זורק למקום של... של, של מאיר ומשמח ו, ועושה טוב, או דווקא למקומות של, של כאב ושל החמצה. איך לא ידעתי את זה קודם? לפני שפמנו את דוד בהר הרצל, אמרתי לחברים שאני מודה לקדוש ברוך הוא שלא נשארו unfinished business. הרגשתי שאני במקום טוב ושמח ואוהב, והיה לי מאוד טוב עם זה. הרבה דברים נודעו לי אחרי, אבל זה לא היה בקטע של החמצה, כמו בשמחה שלי, של המעלות שלו נוספה גם מעלה מאוד גדולה שהיה צנוע. ועוד, לדוגמה, משני מקורות שונים שמענו שכשהוא היה בטירונות בבח צנחנים, הוא שעבר את הרף הגבוה של בוחן המסלול של הבת. אני לא סיפר לנו. אז מאוד שמח אותי לשמוע את זה, ומאוד שמח אותי שהוא לא סיפר לנו. כי הוא היה צנוע, לא רצה להשתבח בדברים האלה. או כל מיני פעמים שאמרו את מעלותיו בפניו, הוא היה אומר, נו נו, ככה, אמינה, שתי הנו נו הזה. וגם אני מבינה ש... התקופה האחרונה, אם הוא היה שומע מה מספרים עליו, הוא אומר, נו, נגזמתי. אז הרבה דברים, זה לא התחדשו כמו העמיקו, או דוגמאות, או סיפורים, או דברים, על הרגישות שלו, שמעתי מכל מיני כיוונים שלא ידעתי קודם. אבל זה מבחינתי מאוד מאוד שמח ומשמח, שזכיתי בגדול כזה ונהדר, ושהוא הגיע למקומות כאלה, והרבה אנשים שאוהבים אותו, ואיכם חסר, ואני אומרת, בורא נפשות רבות וחסרונן, שכשאדם הולך בעולם, הרבה חשים לחסרונו, סימן שהוא עושה כאן משהו. אז אני מודה על זה. עכשיו אני, ודאי יודעת להם הרבה יותר משידעתי, וזה מקום של, הרבה של זכות גדולה, בשמחה. חייבת להגיד שעל דוד, אנחנו שמענו עוד הרבה לפני המלחמה, לא ידעתי איך הוא נראה, ושמעתי שקיים בעולם דוד מאיר, שעושה טוב. אגב, יש מיזם שידוכים מדהים, שקם אם יהיה לנו זמן, תגידי את זה אולי כמה מילים אחר כך, שקם בעקבות הרצון והאכפתיות, כמו שאת אומרת, והרגישות של דוד, לחשוב על כל החברים והרווקים והרווקות סביבו. אני... לא הייתה לו אולי לדוד כל כך נוכחות בכתיבה, כמו שאת אומרת. לעומת ה... אני עושה פה השוואה, זאת לא ה... לעומת היומנים שהשאיר אחריו אמיתי, שאת אומרת שזה פשוט בור שאין לו סוף הקריאה הזו. אביבית אמרה לי שכל פעם היא קוראת קצת, כדי שזה שישאר לה, שהדבר הזה לא ידמר כל כך מהר, הגילוי של היומנים. לעומת זאת חברים של דוד,
הייתה לו נוכחות אחרת, לא בכתיבה. הם התעדכו עליו, והבינו לחיה כמה וואטסאפים כאלה של התכתבויות ביניהם. אני רוצה לקרוא וואטסאפ קצר שהוא כתב. הוא כתב לחברים שלו מהצוות בצבא ככה: אין לי ספק שכולם בטוחים שהם מצילים את המדינה, אבל אני כבר לא יכול לעמוד מנגד למול הפצה של שנאה ופירוד. מתקשר למה שדיברנו. אם למישהו פה יש רעיון איך להרים משהו פחות מפלג ויותר מאחד, אשמח להרים את זה ביחד. וואטסאפ לחברים. בואו נדבר רגע על הרגע הזה לפני ההודעה האיומה. איפה זה פוגש אתכם? זה משהו שהוא עובר מהמחשבות, והיה איזה מין אשר יגור טיבה לי. עובדה שלא דאגתי, גם כאן לא דאגתי. אני נוהגת לברך את הילדים ככה, תמיד אני אומרת, אני עד הדלת, אתה מהדלת. שאלו אותי מה, מי מתי, מאז שהוא חייל? אמרתי לא, מאז שהוא יצא לגן. הוא יצא לגן, מה? גם. אבל כמו שלא דאגתי, כשהוא יצא לגן, הרחתי אותו שיהיה לו יום טוב, שיפגוש אנשים טובים, שיעשה מעשים טובים, שילמד תורה, אבל לא דאגתי. חלק באמת גם מהאישיות שלו, שגם רבים מספרים לנו, אבל גם רבים מספרים לנו, אבל גם הרגשתי זה שזו תחושת ביטחון שהוא השרה סביבו, שכל יהיה בסדר, כל יהיה בסדר. אפילו באותו שבוע, אחרי שפרצה המלחמה, כן, עמיתי זכינו למסיבת אירוסין, ממש יום ראשון של חול המועד. הייתה מסיבה גדולה ושמחה. ונפרדנו ככה ביום רביעי של חול המועד. והמחשבה הייתה שברגע שהסתיים החג, אני מתקדם בהכנות לחתונה. ואז פרצה המלחמה, וכל השבוע הזה כמובן שאי אפשר היה להתקדם. וכשמענו ככה, שמענו אותו במתח, עכשיו לא ידענו שיש לחימה בצפון, רק בדיעבד אנחנו גילינו שבמשך כל אותו שבוע הייתה לחימה מאוד אינטנסיבית, ועמיתי לחם שם בשתולה, מי שמכיר, מוצב נורית, חיסר כמה חוליות, אנחנו לא ידענו, היה לנו קשר איתו במשך אותו שבוע, דיברנו איתו כמעט כל יום, ושמענו איתו מתח, חשבנו שהוא במתח בגלל שהחברים שלו ככה בדרום, בדיעבד גם גילינו שהיה חבר טוב של דניאל פרץ שנחטף, זכרונו לברכה. ועכשיו שבגלל זה הוא מוטרד מזה שלא התקדמנו מחנות לחתונה, ולא דאגנו לו. והשיחה האחרונה, זה היה מוצאי שבת, ואני אמרתי לו, טוב, עמיתי, אין לך מה לדאוג. עבד השם, תהיה חתונה שמחה, יש לנו חתן, יש כנב, יש לנו רב, יהיה בסדר. ממש לא חשבתי, לא חשבתי שיכול לקרות לו משהו. גם אצלי הגנים הפולניים לא עובדים טוב. ומאז שבני הבכור היה בלבנון, המדיניות שלי הייתה שאני לא דואגת, ואם יקרה משהו אני אדע, ועד שאני לא יודעת, כנראה שהכל בסדר. ולא יודעת, אפשר לקרוא לזה הדחקה, הכחשה, מה שרוצים, אבל אני הייתי בראש הזה. גם הייתי אצל ביתי בסוסיה עם חמשת הילדים הקטנים שלה, והיה לה מאוד חשוב לשמור בבית על אווירה של הכל רגיל. שזה על הגויאס. ועלה מוקפץ בשמחת תורה בבוקר, כשהוא אמר, שאלתי אותו מה קורה, אמר, יש חדרות של מחבלים לכמה יישובים, זה היה נשמע לי נורא והיום. נו, אנחנו יודעים עוד כמה דברים מאז.
בכל אופן, הייתי אצל הבת שלי, והיה לי חשוב לשמור על אווירה שלווה ושקטה, ולא להקשיב לחדשות, ואני מאוד שיתפתי פעולה, זה גם התאים לי לא להיות במקום של דאגה, היו לנו חמישה מגויסים, אבל אני לא הייתי במקום של דאגה. כן, אמרתי לעצמי שבמצב כזה, הלחמה, הקרבות, לא יודעת בדיוק מה, אבל למי יש זמן להתקשר. אז התלעתי בזה ולא חשבתי יותר מדי. אני רוצה להגיד שחיה, את גדלת בבית, מיוחד. אביך היה, מי שקונה, אבי הכיפות הסרוגות, רב משה צבי נריה. אמא שלך, הרבנית רחל, קיבלת מן הסתם ציוד לתוך ארגז הכלים שלך. יש משהו שאת יכולה להגיד זה כלי שיכולת להשתמש בו? אני הרגשתי כל הזמן שרוחה של אמא שלי נושבת בי. כשהיא גם כשרואה דברים, קודם כל היא האמינה שאפשר להתמודד. לא הייתה אופציה של התפרקות או דיכאון או לא לצאת מהמיטה, זה בכלל לא באופציה. וגם ההכרה הזאת של להודות על מה שיש והחשיבות של המשפחה. אחי נפטר מסרטן בראש בגיל 40 פלוס, והותיר משפחה עם 6 ילדים. ואימא שלי הייתה לחלוטין מגויסת, לעזור לשתות, לעזור לילדים, לתמוך בפעולה. היא לא התעסקה בעצמה, אלא בכל הסובבים. אז אני חושבת שהמורשת הזאת באיזשהו מקום חלחלה. היא עמדה לי גם בשעות האלה. יש משמעות לסמנטיקה? יש מילים שאומרים, מילים שלא אומרים. אני למשל מוצא את עצמי, לא יכולה להגיד, כשאני אומרת המיטה, או דוד, אני לא אומרת השם יקום דמו, זיכרונו לברכה, אני מרגישה שאני צריכה, אבל משהו לא עובר את ה... אתם מכירות את זה? יש בכלל, יש ארסנל שלם של מילים, של מה... ממש. נפל, נהרג, איננו, אי... מה? נפל. אני לא מתאים לי להגיד נפל. כן, אני רוצה להגיד עלה ממעלות קדושים וטהורים. לא מתאים לי להגיד קורבן. אנחנו לא מגדלים שהידים, לא מקריבים קורבנות. אנחנו מגדלים אנשים לחיים טובים, להיות אנשים טובים. ממש הכיוונים האלה לא מדברים אליי בכלל, ואני יכולה לחפשת מילים חלופיות, בעיקר ל... אני לא רוצה להגיד. אני לא רוצה להגיד את זה, אבל ממש מפריע אפילו שברמה הלאומית זה הביטוי. כי החיילים שלנו מותירו אומנם חלל גדול גדול בלב כולנו, אבל הם לא נופלים, הם עולים. ואם היית יכולה לשנות את הטרמינולוגיה הזאת ולתת מקום לתפיסה הזאת, ממש הייתי מרגישה שזה חשוב. וגם לגבי דוד, אני חושבת ש... במקום עבודה שלו המזכירה אמרה, הוא לא היה דוס, הוא היה צדיק. נכון שהוא שמר מצוות, אבל הוא היה צדיק. אז אני מאוד אהבתי את ההגדרה הזאת, כי צדיק זה לא תלוי בקו המצוות, אנחנו נתנים אליו במאפיינים אחרים. ואני חושבת עכשיו שאני אומר לזה שהוא היה צדיק, הוא זכה להיות באמת. יכול היה לה, אם נקצבו לו 31.5 שנים, הם יכלו להסתיים בכל מיני אופנים. וזה שזה יסתיים באופן הזה שממש הצלת מיד שר. והיה לו גם כל כך ברור שהוא שלושה. זאת אומרת, היו לשיחות עם בעייתו על הסיכונים שהוא לוקח, והוא אמר, יש דברים שגדולים ממני ומנך. הייתה לו הכרה מאוד עמוקה, והוא בחור שאוהב מאוד את החיים ויודע להנות. וכולו חינוכים ואור ושמחה, אבל יש דברים שתולים יותר. ואני חושבת שאם היו שואלים אותו איך הוא רוצה לעזוב את העולם, אם נגזר עליו בגיל הזה,
זה היה בצורה הכי מופלאה שאפשר להעלות על הדעת, אבל רק במהלות אנשים מוכרים, ואני יכולה גם להגיד שהרבים משהו, כמו שאמרת, אין ראה יכולה לעמוד במחיצתם, אני יכולה לתנק. ויבית, זה מה שחיה אמרה, ישר זורק אותי לקטע ש... שעמיתי כתב ביומן. עמיתי כתב כך, אני מרגיש חובה לתפקד טוב, הכי טוב. אני לא חושב שאפשר להימנע מעבדות. אנחנו מוכנים למסור את נפשנו למען ארץ ישראל, נהיה הכי טובים שאפשר, נתפקד הכי טוב בשביל עם ישראל. תחושת השליחות ברורה לי מאי פעם. אני פה בשביל מטרה גדולה ממני. אני מוכן למסור את החיים שלי בשביל שעם ישראל יוכל להתקיים ולהתפתח. שהחיים במדינת ישראל יסגשגו. יש מנעד מאוד רחב בין גישות. יש גישה ששמענו אותה הרבה, שבאמת, הילד שאם היו נותנים, אמאות שאמרו, אם היו נותנים לילד שלי לבחור, הוא היה בוחר שוב. גם אם הוא היה יודע מה המחיר, הוא היה הולך לאותה מטרה. זה בצד אחד של הסקאלה. בצד השני, יש איזה משפט שמעדעד לי נורא חזק מהסרט שעשו על רועי קליין. ובסרט הזה אמא שלו אומרת, הייתי רוצה לעשות סטיקרים ולפרסם אותם בכל מקום, ובסטיקר יהיה כתוב ככה, בשביל מה ובשביל מי אמא של רועי. בתוך המנעד הרחב הזה, בין הגישות האלה, איפה אפשר להתמקם? איך אפשר בכלל להתמקם בין התחושות האלה? קודם כל, המנעד הזה שככה תיארת, הוא מאוד טבעי. אחד הדברים ככה שצעקתי בכאבי, נתתי לו ללכת. אני יודעת, מה שקראת עכשיו, באמת שעשיתי לפני חודש, זה מצאתי בערב פסח, ולא ביומן שלו. מצאתי את זה, עשיתי סדר בדברים שלי, הרגשתי שאני לא יכולה להיכנס לחג. החמץ ינפו אחרים, אני הייתי לחדר של עמיתי והייתי שם כמה שעות עד בדיקת חמץ. וסידרתי את הבודדים, סידרתי את היומנים, מצאנו כבר קודם. אבל היה לי חשוב ככה לסדר. ובין הדברים מצאתי גם, מי שמכיר את המשובים האלה שכותבים לאורך המסלול, אז כל מיני פידבקים כאלה, שהוא כמובן לא הראה לנו, אבל גם... היו מרגשים מאוד לראות את הפידבקים שהוא קיבל לאורך השנים בצבא, אבל גם מצאתי בעצם תרגיל שהוא היה צריך להגיש במסגרת בתוך כדי הקורס קצינים, לתאר 48 שעות של לחימה. והוא מתאר איך הטנק בעצם שעליו שהיה שם לפניו נכנס לתוך הקרב, לתוך... נכנס שם לתוך הלחימה, והם כולם נהרגו, ככה הוא מתאר. ואת הדברים האלה הוא כותב, תוך כדי שהוא בעצם כותב את 48 שעות של לחימה, הוא אומר, נתתי לחיילים שלי ללכת לישון, ישבתי וחשבתי על מה שקרה באותו יום, זה עיקה בי, ואז הוא כותב את הדברים האלה. ומה שמצמרר, זה השורה האחרונה של אותו תרגיל, שהוא צועק לטען, יש שוב התקלות, הוא צועק לטען, ואז הוא צועק לנהג לסגת, הוא צועק לו טיל נוטט לסגת, 3 נקודות, והמגד שקרא את הדברים, התמרר כי זה ממש היה אחד לאחד, כמו של הקרב שם כאן נפל. לא נפל. עלה.
אדם התעלה ממה שאני אגדר, ככה עם המקומות האלה של השפה שכבר שגורה, ואיך אנחנו באמת מדייקים את השפה שהיא באמת התחבר לתחושות האלה בנפש. אז אמיתי ענה לי, למרות שכמה שעות קודם, אחרי אותה שיחה שלנו במוצאי שבת, אז לפנות בוקר הוא קם לשמירה, ודיבר עם רוני, כלתו, אהובתו, והוא אמר לה, אנחנו לא מחכים 3 חודשים עד השחרור, ברגע שאני יוצא מפה, היציאה הקרובה, מעמידים חופה ומתחתנים. אז מאוד רוצה לחיות, מאוד האמין בחיים, אהב את החיים, מתייה, מלא כוחות של חיים וחלומות בלי סוף. יש את האמונה הזאת והרצון לחיות, ופתאום הסתירה הזאת, יש מדרש של נשות מצרים שילדו, שמו את הילדים שלהם בתקופה שלהם זרה נוראית, ואמרו לקדוש ברוך הוא, אני את שלי עשיתי, עכשיו אתה. איך, מה קורה כשהחוזה הלא כתוב הזה מופר? איך אדם מאמין, יש לו יותר קל לו להתמודד עם זה, או דווקא הוא מרגיש שזה לא פייר? חיה? אני את מרגישה חוב לשאלה הקודמת, סליחה. כי לפני 11 שנים בערך, ביום יום הזיכרון, קיבלתי טלפון לאופייני מדוד. הוא סיפר שהיה להם ביחידה, ישבו יחד הצוות ודיברו, והזכירו את רועי קליין, והוא ממש היה מאוד מוחזב שהוא גילה לחברים שלו שהוא מאוד מעריך אותם ואוהב אותם. זה לא בהכרח מודל שנראה להם ככה ראוי. יש משפחה, יש הורים, אמהות, צריך להתחשב בהם. אז הוא התקשר אליי לספר את זה ולהודות על החינוך שהוא קיבל. יש לי רושם שרועי קליין ואימא שלו לא בדיוק אותו ראש בקטע הזה, והבית שלי ידע יותר עם רועי קליין, ושנה רציתי להגיד לו, דוד, במבחן המציאות, החברים שלך היו מדהימים, כי הם ממש נפרו את נפשם כדי לנסות לחלץ אותך פעם, פעמיים ו3, ותחת אש נוראית, שאמר אחד החברים, גם כאלך בגי צלמוות ואירערה, גי צלמוות זה היה גן עדן לעומת מה שהיה לנו שם. כך הוא אמר. אז אותם חברים שלכאורה לא ראו את מורשת רועי קליין כמשהו בחר, שהם חושבים שהם יהיו כאלה, בזמן אמת, הם באמת היו מדהימים. ואני גם אמרתי להם, ברוך השם, שניים הם נפצעו וברוך השם הפריעו, ואחרים ברוך השם לא נפצעו. אמרתי להם, אתם צדיקים אמיתיים. ואחד הדברים שנתנו לי הרגשה כאילו טובה, זה שאני יודעת שנעשה כל מה שאפשר כדי להציל אותו. אז זה רועי קליין. ודבר שני שאני מרגישה... התפילה שלא נענתה. עוד לפני התפילה, ביום ראשון כשהייתי עוד אצל ביתי בסוסיה, כבר שמעתי את אלחנן קלמנזון, אז אמרתי לה ככה, אם אלחנן קלמנזון היה שואל את אמא שלו אם לצאת או לא לצאת, מה היא הייתה אומרת? אני מכירה אותה. אז לא ענתי, אבל היה לי ברור מה תהיה התשובה שלה, ולא ידעתי שאני מדברת גם על עצמי. אז אני מהאימהות, שכנראה אם הבן שלה היה שואל אותי בסיבות כאלה אם לצאת, היה לי ברור שהוא צריך לצאת. זה לא אומר שאני הייתי רוצה שהוא לא יחזור, אבל היה לי ברור שהוא צריך לצאת. ולגבי החוזר הזה, אני מטילה בו ספק מלכתחילה. זאת אומרת, אנחנו באים לעולם, יכול יש לנו תסריט איך החיים שלנו אמורים להיראות, ואנחנו גם מבטאים את זה בברית, תורה, חופה, מעשים טובים, יש לך מסלול מסודר שכולנו רוצים לעלות עליו וללכת עליו בשווה ובנינוחות עד 120. המציאות לפחות מראה לנו שאין חוזה כזה, שזה בדמיון שלנו, שזה נותן לנו הרגשה מאוד טובה, ואני כן חושבת שאנחנו מתפללים עליו ורוצים בו, וממש זקן יתגדל ובנים ובני בנים, ויש לנו
אין סוף, אני אומרת שפוצאת את כל הסיבים. אבל באמת, באמת, יש חוזה כזה. ואף אחד לא חייב לנו שום דבר. ואיוב אמר כבר הרבה לפניי, ארום יצאתי מבטן אמי וארום השם שמה. אז אם זכינו לאורך הדרך בכל מיני דברים טובים, אני מודה לקדוש ברוך הוא, אבל אם אנחנו גם צריכים להתמודד עם דברים קשים, אז צריך להתמודד. וזה התפקיד שלנו להתמודד. עכשיו, לא רק, באמת קשה, אבל אני חושבת שנוספה מכה על מכה כששלושה חודשים אחרי שדוד התעלה בהליך נפטר. בכל זאת לשמוע דברים כל כך ממקום של עוצמה. מסירה מפני כתבה. אני אומרת בהמשך לדבריי שגם שמדתי תחת חופה, איש לא הבטיח לי 50 שנות נישואים פלוס. וזכיתי. ואמרתי שאישי שירי ירושה נעברת, בנים ובנות וחתנים קלות ונכדים ונכדות. אז אני מאוד מאוד שמחה על כל מה שהספק לו. הייתי מאוד רוצה שזה יימשך עוד לפחות 20 שנה. אבל כיוון שאף אחד לא הבטיח לי, וכיוון שנשארתי עם הרבה דברים שלא באתי איתם לעולם, אז אני מודה. אני רוצה להגיד שאני התמודדתי ועדיין מתמודדת עם הרבה מאוד שאלות. חלק מהביטחון שלי בחוסר הדאגה היה מזה שהיה לי ברור שיש לי חוזה ושהבן שלי עושה כל כך הרבה טוב בעולם הזה, אז, והקדוש ברוך הוא יודע, אז הוא רוצה שיהיה פה טוב בסך הכול. אז את מסודרת, אני מסודרת. אבל אני מודה שכמו שעמיתי כתב, לא רק בצבא צריך לדאוג שיהיו אנשים שמחים, גם בשכול. אני לא אחראית לשמחה של אחרים, אני אחראית לשמחה שלי. אני יכולה להתפלל שכולם יהיו בשמחה, אבל האחריות על השמחה שלי, ואני באמת מאוד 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 מודה ומתרגשת מהדברים שעמיתי השאיר לנו, הדברים שראינו והדברים שאנחנו מגלים. עמיתי זכה, באמת זכינו לשמחה כל כך גדולה, לשמוח איתו ובכלל גם ככה ללוות אותו. זאת אומרת, כל השנים בצבא לא היה לי הרבה מה לדבר איתו, זה לא היה נושא שיכולתי כל כך לפתח איתו שיחה. אבל ברוך השם זכיתי בחודשים האחרונים, ככה שהוא היה בקשר עם רוני לכל כך הרבה שיחות טובות ומתוקות על הדברים האמיתיים של החיים, על האהבה ועל הזוגיות ועל שילול ילדים, וזכינו באמת לכל כך הרבה דברים טובים בזמן הקצר הזה, 24 שנים וארבעה חודשים, וזיכה אותנו לגדל ולגדול איתו. אז אנחנו פה נפרד בעולם הזה, כמו שתיארתי לכם את השיחה האחרונה, באמונה שלמה, באהבה, בבית, בתקווה לחזור לבית המדרש, וזו זכות גדולה. אני רוצה לסיים בקטע מתוך ספר. זה ספר שליווה אותי מאז שאני בת 16 בערך. את הקטע שאני רוצה לקרוא, המחבר חושף איזה שיר לפני מישהי והיא לא מבינה כל כך את השיר, אז הוא אומר, יודעת מה, בוא נלך, נשאל את מי שכתב את השיר, המשורר ששמו משה מאיר, ולדעתי הוא לא קשור אליכם, שלומד בישיבת הר ציון, הם הולכים למשורר הזה ושואלים אותו מה ההסבר על השיר, והוא אומר, אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע, השיר הזה כתב את עצמו, הוא נכתב מתוכי, אבל הוא אומר כך, ואני שאלתי אותו, אומר המחבר, ואני שאלתי אותו, אולי כתבת את השיר בהשפעת השואה, ואולי אתה מספר בשיר על מה שקרה בגוש הציון, והאיש אמר,
אני לא מסוגל להפריד בין הדברים, או לשים אצבע על משהו מסוים. לי עצמי הייתה גם שואה פרטית, אם אפשר להתבטא כך. אבא שלי נהרג בהגנה על ירושלים כשהייתי ילד קטן. ואיך השפיע עליך השואה הזאת, שאלתי, והיא שנה. אני לא יודע אם תוכל להבין את זה, אבל הייתה לה השפעה מעורבת. יחד עם הכאב הנוראי שלא נפסק אל מותו של אבי, אני מרגיש גם עושר גדול על זכות מיוחדת שהייתה לי. אבא שלי המת מעניק לי המון כוח. המון כוח. אני מקבל מאבא שלי המת כמויות גדולות של אהבה. אהבה מיוחדת במינה. אהבה שאפשר ממש לחוש אותה. יותר מאשר אהבה שהייתי מסוגל לקלוט מאבא חי, שמסתובב כל יום לפני העיניים שלי. או, אני חושב שאלה אינם דברים שאפשר להעביר לאחרים. את הספר הזה כתב אבא של אביבית, דוד בן יוסף. אז אני רוצה להודות לכם, בעלי פה נושף באורפי, הוא אומר שהמרואיין הבא כבר פה והוא לא רוצה להגיד. בדרך כלל זה הפוך. אני רוצה להודות לכם מעומק הלב, אם היה לנו טיפה זמן, הייתי פשוט פותחת פה לאנשים ואומרת, איפה זה פגש אתכם, הדברים שלכם? כי ברור לי, מי שמרגיש, אני כן לוקח אותו דקה, מי שמרגיש שהדברים של אביבית ושל חיה, ככה נגעו בו אישית, בלב שרק ירים יד, שירים אבל שנראה. אז תודה רבה לכם. אני אצטט את אבא שלי שתמיד היה אומר, אני לב שותה דם מלא שמחה. אז צריך ללמוד את האומנות הזאת. תודה רבה. ובעזרת השם שנזכה. תודה רבה. לך ימיר. לאביבית גרנות ולמנחה. ואני רוצה לקרוא בבקשה לאלישע מהיר, כל אחד. הקדמה. אני מאוד מאוד רוצה קודם כל להודות לאלישע שהסכים להפצרותיי להגיע לכאן, כמובן אחרי הרצאה שהייתה לו בהרצליה. ודבר שני, זה מאוד מרגש אותי לנהל את השיחה, כי אני קודם כל אגלה לכם סוד. בעולם הקטועים יש היררכיה. לא כולם שווים בפני החוק. אין דין BK כ-AK. אתם יודעים מה זה? BK זה below me. AK זה above me. אין דין קטוע מתחת לברך. את עמדתי על העובדה שהם מקבלים אחוזים על זה, אני פעם מדבר על זה, אבל אני לא מצליח שם. היה איתי בחור, איתן חרמון, קוראים לו איתן חרמון, והיום הוא אלוף העולם בריצת מרתון לקטועים. ריצה. יש שתי המאה בערך, ויש יראת כבוד כלפי קטועי שתי רגליים. אז אני, יש לי הרבה יראת כבוד. תדעו לכם, יש רק יתרון אחד לקטועי שתי רגליים, אתם יודעים מה הוא? אפשר לבחור את הגובה. קשה לכם הבדיחה הזאת. תתגברו, תתגברו. דבר שני, אני רוצה הקדמה בכל זאת להערכה הגדולה שיש לי לאלישע. ואני לא אגיד אותה, אני אספר לכם אנקדוטה. בכמה משיחות הטלפון שהיו לי, בדרך כלל לא עונה, כי הוא אדם מאוד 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 עסוק.
אז הוא אומר לי, תשמע, אני לא יכול עכשיו. יש איזה בחור שנחטף בבניין שילה, באזור שילה. אגב, בסוף הסתבר שהאבא היה תלמיד שלי, תראה לכם מהיר, היה תלמיד שלי פה, של בנימין אחי מאיר, ואנחנו עכשיו מנהלים מרדף. אז ממש רציתי לשאול אותו, זאת אומרת, אתה רץ אחריו, אתה עודף אחריו. וזה היה בעיניי פשוט, באמת, איך אתה רואים, אדם לא מסתכל על עצמו, אלא עדיין הוא במצב של הצלת אחרים. אז קודם כל, תודה אלישע, והייתי מאוד, זאת אומרת, כשחשבתי איך להתחיל את השיחה איתך, מאוד הייתי רוצה חשק להתחיל באמת ברגע הפציעה ומסביבה, אבל דווקא אני רוצה להתחיל לא ככה, אלא לספר לנו אלישע מעידן שלפני שמחת תורה תאפשין בית ה'. מי אתה? קודם כל, תודה שאתה הוגה את השם שלי נכון, אלישע מעידן. קודם כל זה אני. אתה רוצה שאני אסתכל עם אבא שלך? לא אלישע ולא מעידן. אתה יודע כמה פעמים אבא שלך אמר לי, מעידן זה בלי יוד. מעידן בלי יוד, סבא שלי היה מזכיר האקדמיה העברית ללשון ואיש תנ"ך, והוא עברת את השם מעידן למדן, כי מדן, כמו שכולם יודעים, היה בנו של אברהם אבינו, ואנחנו אנשי תנ"ך, אז אלישע מעידן, אני בן 45, עוד כמה שבועות. נשוי למרים, שהביאה אותי לפה ובלעדיה אני שום דבר, והיא מלווה אותי בכל הפציעה ובכל החיים האלה. יש לנו 6 ילדים, 3 בנים ו3 בנות. אנחנו גרים בקיבוץ קרמים בדרום, שזה קיבוץ מעורב, דתיים וחילונים. זהו. אני עובד בחברת הייטק קטנה בשנתיים האחרונות שעוסקת בחקלאות, אני מנהל מוצר שקשור לדבורים. אז בוא נחזור לשמחת תורה. איפה אתה בשמחת תורה היום? אני אומר, איפה היית בשבעה באוקטובר? איפה היית בשמחת תורה? איפה זה תופס אותך ולאן זה לוקח אותך? בשמחת תורה אני בבית, וכמו משפחות שומרות מצוות, שומרות שבת, אחרות, לא היינו מחוברים לחדשות. בגלל שאני סגן מפקד יחידת מרעול במילואים, אני כל הזמן צריך להיות... ספר לנו מה זה יחידת מרעול. יחידת מרעול זאת יחידה שהקמנו לפני משהו כמו 10 שנים. חטיפת 3 הנערים בגוש עציון. חיפשו אותם כמעט 3 שבועות. אנחנו אז לא היינו יחידה, היינו אזרחים. שהתחברנו ביחד אחרי שהתחברנו ביחד 3 או 4 חברים בגוש עציון שהיינו שותפים בחיפושים וישבנו וחשבנו מה נכון יותר לעשות, איך נכון לעשות את זה טוב יותר, מה אנחנו חושבים שצריך לתקן, וניסינו לדמיין אילו אנחנו הרמטכ"ל, מה אנחנו עושים עכשיו. ישבנו וכתבנו תוכנית, הגשנו אותה למח"ט, למח"ט עציון, אז עמית ימין, וקיבל את התוכנית. ישבנו בשישי שבת, ישבנו, אני זוכר שהתקשרתי לכל החברים שלי, הנווטים, כל מי שיודע לקרוא מפה, כל מי שיצא איתי לטיולים אי פעם, ויודע לנתח שטח, הזעקנו אותם לגוש עציון. אנקדוטה קצרה, זה היה בשישי שבת, וידענו שיהיו אנשים שירצו לבוא לא רק, לא ליום שלם, לא לשבת שלמה, בכל זאת אנשים בעלי משפחות. שאלתי את אבא שלי, מותר לחלל שבת, מותר לאנשים להגיע בשישי בערב ולצאת בשבת בבוקר לחזור הביתה? והוא אמר לי לא. לא, הוא אומר לי, לא שכנעת אותי שזה פיקוח נפש, אנחנו כבר שבועיים ומשהו אחרי החיפושים, דווקא אתם... קודם כל, אנחנו לא יודעים שהם חיים, ודבר שני, דווקא אתם, עכשיו המאמץ הזה יהיה זה ש... ובלי להתבלבל פעמיים, הלכתי לרב אחר. לרב יוסי רימון, שמיד אמר, מותר. ואבא שלי, ואז שמחנו על הרב רימון, ושכחנו את מה שאבא שלי אמר, והבאנו את כולם למי שרצה לחזור בשבת.
אבא שלי הודע אחרי זה שהוא בחן את העניין מתוך פיקוח נפש, והרב רימון בחן את העניין מתוך דיני מלחמה, ואבא שלי הודע לו שאבא של שהוא טעה, והרב רימון צדק. וגם במבחן התוצאה, הגשנו את התוכנית במוצאי שבת למחת, הוא אישר אותה, יצאנו ביום ראשון לחיפושים, מצאנו את הנעדרים לקבורים באדמה ביום שני, יום אחרי שהתחלנו לחפש. ואז הצבא אמר לנו, יש פה יכולת שחסרה, יכולת הבנת שטח, קריאת שטח, ניתוח שטח, והיכרות עם השטח, ותקימו יחידת מילואים שבזה היא עוסקת במבצעים. וזה מה שעשינו, הקמנו יחידת מרעול. מרעול זה מילה שמולחמת משתי מילים, משעול ומראה, הכוונה לשביל עיזים, וגייסנו אנשי שטח, אנשים שיודעים, מכירים היטב את השטח, גששים וסיירים, ונכון להיום יש 120 לוחמים ביחידה, ואנחנו מוקבצים כמעט לכל אירוע, כמעט לכל פיגוע. בעשר שנים האחרונות היינו, לא יודע, אלפי מילואים במצטבר, כמעט לכל אירוע אנחנו מופעלים. נחזור בשמחת תורה. שמחת תורה, אני מקבל טלפון, בעצם בגלל שאני זמין ובכוננות, אחרי התפילה אני מקבל טלפון ממפקד מרעול, אני סגן מפקד מרעול, אני מקבל טלפון מהמפקד שלי, שאומר לי, תהיה בכוננות וזמינות, קורה משהו, אנחנו כנראה מוקפצים לאוגדת איו"ש, יש בלגן. כמה דקות אחר כך אני מקבל טלפון גם מהמפקד שלי במילואים, ביחידה המקורית. לפני שהקמתי את מרעול, הייתי שייך ל-551, ולא הסכמתי לוותר על השתייכותי ליחידה הזאת, המשכתי לשרת בשתי היחידות. המפקד השני, מפקד משה לייטר, המפקד שלי, שאני בחפ"ק שלו, אומר לי, תהיה זמין, תהיה בכוננות, אנחנו כנראה מוקפצים לבילו. באיזה היקף היית מודע בזמן הזה? שום דבר, לא הייתי מודע. היו גם אזעקות, אבל לא הייתי מודע בכלל למה קורה. לא פתחתי חדשות כאמור, אבל קיבלתי מושג כמה דקות אחר כך, שקיבלתי טלפון מדני, חבר מהקיבוץ, מקיבוץ כרמים, שאומר לי, אני ביד אחת מחזיק את הטלפון איתך, ביד שנייה אני מחזיק את הטלפון עם המשפחה של אשתי יערה, היא בת נירוז, בת קיבוץ נירוז, והם לוחשים לי בטלפון באוזן השנייה, מחבלים עומדים עכשיו לפרוץ לבית שלהם. הם כבר עברו את השער, הם נלחמים עם הדלת, עוד דקה הם מצליחים לפרוץ את הדלת, הם מתחבאים בממד, מנסים לסגור אותו, שלח לשם מישהו. אתה מכיר אנשים מהשב"כ, מהצבא, אתה חייב לשלוח לשם מישהו, עוד דקה, שתיים כבר מחבלים אצלם בבית. ובשלב הראשון אתה משתלב בלחימה, בהגנה, איפה אתה נמצא בתוך הימים, משמחת תורה בימים הראשונים. אז באמת אני, אחרי הטלפון הזה, אני אומר לאשתי שאני נוסע, לקחתי את האקדח, מדהים, וטסתי לכיוון ניר עוז, לעוטף עזה. שמה היה מראה אפוקליפטי בעוטף עזה, מכוניות במרכז הכביש, משני צידי הכביש, חלקן שרופות, חלקן גופות מוטלות בתוך המכונית, או חצי במכונית, חצי החוצה. רכבי צבא עומדים, פזורים, פרוצים, אין אף חייל שם, אבל כל הג'יפ מלא נשק. וממש מראה אפוקליפטי. ואיך אתה משתלם? התקשרתי לחבר שידעתי שהוא באזור, שהצטרף אליי, והתקשרתי לחבר נוסף שידעתי באזור, אמרתי לו שאני בדרך לניר עוז, אם הוא מכיר איזה יחידת מילואים שיכולה להצטרף אליי, הוא אמר לי, בשום פנים ואופן אתה לא ממשיך לניר עוז, אני בסדרות פתחנו חמ"ל מאולתר, אני בעירייה, ואל תיסע לניר עוז, יש שם לחימה עזה. תיכנס אליי לחמ"ל בסדרות, אני צוות אליך כוח. נכנסנו לסדרות ברכב הפרטי שלי, אני והחבר. נסענו ממש בזיגזג בין יריות, בתוך לחימה, זאת אומרת, בתוך העיר, בכל הרחובות לחימה. אנחנו מנסים למצוא איזשהו רחוב ככה כדי לנסוע, להגיע, לנווט, מגיעים לסדרות, ושמה אני לא מספיק להיכנס לתוך החמ"ל, מישהו נותן לי נשק של חייל ליד, כי הייתי רק עם אקדח, נותן לי נשק, אומר לי, קח את הנשק, חייל פצוע, השאיר אותו ופונה. קח את הנשק, טוסו לכתובת זו וזו, מספר זה וזה,
מחבלים עכשיו מנסים להיכנס לבית פה בסדרות. טוסו לשם, לא לניר עוז. ניר עוז יש כוחות, טוסו לכתובת הזאת, אין שם אף אחד. ואני מוצא את עצמי נלחם מבית לבית, מרחוב לרחוב, משכונה לשכונה. נלחם עם אני וחבר, אחר כך הצטרף חבר נוסף, ובהמשך, בשבועיים הבאים, התקשרתי לשני המפקדים שלי, מ-551 וממירון, אמרתי להם, אל תצברו את החיילים בפילו או באוגדת היוש. כמה שיותר מהר לוחמים לפה, חייבים פה לוחמים להילחם במחבלים שנמצאים פה ברחובות, בקיבוצים, צריך לפנות פצועים, צריך לחלץ אזרחים, יש פה המון עבודה, תביאו את כולם לפה, אין פה לוחמים. והמפקד שלי ב-551 אומר לי, לייטר אומר לי, אנחנו בצבא הגדול, קיבלנו פקודה, אנחנו עומדים להיכנס לעזה, תצטרף אלינו כשאתה יכול, תמשיך להילחם שמה. והמפקד ממירול, רואי, שולח אליי שני צוותים ואחר כך את השלישי, כל היחידה הגיעו אליי, וזה מה שעשינו במשך שבועיים. נלחמנו, סרקנו אחרי מחבלים, אחרי חטיפות, אירועי חטיפה, ניסינו לאתר אזרחים שהצליחו להימלט, חילצנו אזרחים מבתים. בקיצור, כל משימות הלחימה שאפשר לחשוב עליהן, וגם כאלה שקשה לדמיין אותם, זה מה שעשינו בשבועיים הקרובים. התקדם ברשותך לאותו הקרב שבו אתה נפצע בסופו של דבר. היכן אנחנו ממוקמים, מה בדיוק קרה שם עד לרגע הפציעה? שבועיים אחרי שמחת תורה, החלטתי שאני עוזב את החיילים שלי במירון ומצטרף ל-551, כי עומדים להיכנס לעזה, ואני מצטרף אליהם ברגע האחרון, מקבל משימה של ניווט, שאני צריך לנווט את הכוח. מסתבר שאנחנו הכוח הראשון שנכנס מצפון הרצועה, במקביל אלינו נכנס כוח מדרום הרצועה וממערב, מהים, אבל אנחנו הראשונים שנכנסים מצפון הרצועה, ואני מקבל משימה לנווט את הכוח, כלומר להיות החייל הראשון בטור. אנחנו נכנסים לעזה, לכיוון הכפר בית חנון. בהתחלה קיבלנו משימה לכבוש את בית חנון, וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו נכנסים, כובשים בית אחר בית, רחוב אחר רחוב, שכונה אחר שכונה, נכנסים במשך שבועיים. לרגע אחד לא מפסיקים לנו האירועים, לרגע אחד, טילי RPG שהכוח שלנו חוטף, רחפנים שמטילים עלינו רימונים, מחבלים שמתקילים אותנו, מנהרות, מנהרות נפץ, בקיצור לא מפסיקים לנו האירועים, אפילו מזכר, מסוק רב, מוריד על הגיטים. גייץ על מוות. מה שנקרא גייץ על מוות. האמת שלא הרגשנו ככה, לא הרגשנו בגייץ על מוות, הרגשנו, הייתה תחושה מטורפת, הייתה תחושה מדהימה של כולם, תחושה שאני קורא את ספר שופטים, שרוח השם נחה על השופט או על העם, ואני נזכר בתחושה הזאת, תחושה ממש של רוח חזקה שאופפת את כולם, את כל הלוחמים, לא רק אותנו, את כולם, רוח של גבורה, רוח של גאווה לאומית ואמונה במה שאנחנו עושים, ורוח של אחריות, של ראות, של אהבת חינם. כל מי שנמצא שם בעזה, אתה רואה כוחות אחרים ואתה אוהב אותם אהבת נפש. אתה לא מכיר אותם, כוחות בכלל לא מהגדוד שלך, לא מהחטיבה שלך, אתה מוכן למסור את הנפש שלך בשבילם עכשיו. ואתה יכול להתחבק עם כל בן אדם שאתה רואה מהשריון, מהנדסה, מהלוגיסטיקה, מעוקץ. רוח מאוד מאוד חזקה אופפת את כולם שם, ואני לא שותף לתחושה של גייץ על מוות, אלא להפך, של תחושה מאוד חזקה שנותנת לנו את היכולת להתקדם, להמשיך להילחם, למרות שאנחנו כל יום חוטפים פצועים, כל יום, כל יום עוד פצועים ועוד פצועים, מהתקלות, מהאוויר, מהקרקע ומכל מקום. ואז רגע הפציעה, מתי נגיע? שבועיים אחרי שנכנסנו, אנחנו מקבלים מודיעין. ציירת מטכ"ל עשתה שם סריקה בבית עלמין שהיה בגזרה שלנו. הם ניתחו בתצלומי אוויר שהיו שם כמה קברים שנפתחו
ביום שמחת תורה, בערך בצהריים או אחר הצהריים, והם מגיעים למסקנה שיכול להיות שבקברים האלה נקברו חטופים שלנו. הם מחליטים לפתוח את הקברים, אנחנו מבטחים אותם מסביב, ואנחנו, תוך כדי המשימה, אנחנו מקבלים מידע שמחבלים עכשיו, מסתכלים עלינו ועומדים להוציא עלינו מתקפה. אנחנו מתחילים לסרוק את אזור הגבוה שנמצא מעלינו, אנחנו מוצאים כמה מנהרות ואנחנו מפוצצים אותם, אבל אנחנו מקבלים מידע שזאת לא המנהרה הספציפית הזאת. אנחנו מגיעים למסגד שנמצא כמעט בשיא הגובה של השכונה, אנחנו כובשים אותו ונערכים לכבוש את השכונה שנמצאת לפני המסגד. אנחנו עולים לבית תלת קומתי שנמצא צמוד למסגד, אנחנו החפ"ק מ"פ תופסים את הבית התת קומתי כדי לשלוט עליו, לשלוט על הקרב של כיבוש הבתים. אנחנו רואים שם מעבר להמון תחמושת ונשק ו-RPG, נשקי צלפים וזה שאנחנו מוצאים שם, אנחנו מוצאים גם מצלמה קטנה שמחוברת מבחוץ ומצלמת בעצם את כל ההיערכות שלנו לקרב. אנחנו עוקרים את הקבלים של המצלמה ומתחילים לעקוב אחרי הקבלים מבחוץ. זה מוביל אותנו דרך מבנה אחד למבנה נוסף. אנחנו נכנסים למבנה הנוסף, חפ"ק מ"פ וחפ"ק סמך מ"פ. זאת לא הייתה המשימה המרכזית, רצינו רק להזדקות עליה. נכנסים למסדרון, עוברים את המסדרון, יש חדר מצד שמאל. נכנסים לחדר מצד שמאל, רואים את הפתח של המנהרה במרכז החדר. אנחנו מדווחים, זה היה יום שישי. המ"פ שלנו, משה לייטר, מדווח, איתרנו את הפיר, שבת שלום. הייתה מצלמה קטנה בפינה של התקרה. עקרנו אותה, אבל חצי דקה אחר כך היה פיצוץ מטורף והבית כולו קרס עלינו, ואני מוצא את עצמי זרוק בבית בלי רגליים ליד יוסי הרשקוביץ, חבר הכי טוב שלי בחיים. זאת אומרת, באותו רגע אתה מודע לכך שאיבדת את רגליך? אני חושב שכן. אני חושב שמהרגע הראשון הבנתי שאין לי רגליים, ולאורך כל החילוץ, זה היה חילוץ מאוד ארוך, הבית עצמו נפל עלינו, היה צריך להרים קירות, להרים דלתות, להרים הריסות. היינו שם 10 אנשים, כולנו פצועים והרוגים. היה צריך לחלץ את כולנו משם, להרים את הקירות. כמה הרוגים היו שם? משה לייטר נהרג, הוא היה מ"פ שלנו, הגיבור. לא פגשתי לוחם גיבור כמוהו בחיים שלי. הקשר שלו, סרגי שמירקי, נהרג. קשר נאמן ומקצוען. הקשר של הסמך מפה, מתן מאיר, נהרג, ויוסי, החבר הכי טוב שלי, שהיה זוג ברזל שלי, גם נהרג, לא הצליח לשרוד את הפציעה. שלושתם נהרגו במקום, יוסי עוד הצליח לשרוד עוד כמה דקות, ואחר כך סיים. אז 4 נהרגו, ואנחנו נפצענו 6 לוחמים. מתוך 6, 4 קטועי רגליים. עפו שם 12 רגליים. באותו בית. איך, אני לא יודע אם באותו רגע היה לך בכלל זמן או פניות לחשוב על העובדה הזאת, על מצב הפציעה שלך, אבל באותו רגע שבו אתה מודע, איך מרגישים באותו רגע? לא יודע איך מרגישים. אני הרגשתי שאני בשניות האחרונות של החיים שלי. היה לי קשה לנשום, הייתי שרוף כולי. הרגשתי שכל נשימה אני נלחם עליה, וכל המשאבים שלי מוקדשים להצליח לנשום, אבל אני לא מצליח. והרגשתי שאני עומד למות. אז אמרתי שמע ישראל בבידוי, ואמרתי השם הוא האלוהים, וחיכיתי למוות. הרגשתי שאני רואה את המוות, ואני משחרר, נפרד מהילדים, חושב עליהם, על אשתי, על הילדים, ונפרד, משחרר כבר. זה מה שהרגשתי. אני מבין שהמעשה החילוץ היה גם מבצע הירואי כשלעצמו. נכון, אחד הקצינים, הקצין שהיה הכי קרוב,
שמע את הפיצוץ, כולם שמעו את הפיצוץ, אבל הם לא הבינו מה זה, הם חשבו שאולי זרקנו רימון, או שאנחנו הפעלנו מטען, או שאנחנו פצצנו דפיר, הם עדיין לא הבינו מה זה. הוא קפץ עם הצוות שלו ותפס את הפינה שלפני המבנה שלנו, וניסה לקבל תמונת מצב, לעלות בקשר, אנחנו כמובן לא ענינו. בינתיים החוליה הרפואית, עם הרופא הפלוגתי שלנו, הם היו שני רחובות מאיתנו, הם גם כן שמעו שמשהו קורה, מיד הם עלו על ציוד ורצו לכיוון הבית. אני רק חייב לברך משהו, אלישע. זה דוקטור תמיר, נכון? נכון. אתה יודע את שם משפחתו במקרה? תמיר צוהר. מה? הוא לא רוצה שאני אגיד את השם שלו, אז תשכחו מזה. כולם לשכוח. והוא גם הרופא שלי בתל השומר, והוא עכשיו עם החבר'ה שלי במילואים בצפון, במטולה. ויש רופא אחר בתל השומר, דוקטור תמיר, מדהים. אז יש לנו עוד משהו במשותף. כן. והוא, הם הגיעו בריצה, הקצין שתפס את הפינה לקח פיקוד, כי גם המ"פ וגם הסמך מ"פ פתאום לא עונים לו. והוא ניסה לקבל תמונת מצב מה קורה, הוא הבין שהבית עדיין ממודן, והבית, ויש עדיין מטענים שלא התפוצצו, והבית עדיין בקריסה, והוא לא מקבל מאיתנו שום מענה. הוא עצר את כל מי שרץ לשם, הוא עצר גם את החוליה הרפואית, ואמר להם, לא נכנסים לבית, הבית עדיין ממולכד ובקריסה. תמיר, הרופא, הזיז אותו הצידה, ורץ פנימה עם החוליה הרפואית שלו לתוך הבית. הוא מצא את מתן מאיר מת בחוץ, והוא מצא את עמוס לפידות שהצליח לזחול בלי רגל, הצליח לזחול דרך קצה המסדרון, הצליח לזחול החוצה, ואמר לו, אנחנו כאן, אנחנו כאן. טיפל כמובן, טיפלו בו, שמו לו חוסם עורקים, נכנסו לתוך המסדרון, ראו אותי ואת יוסי שוכבים שם בלי רגליים, ובהמשך את בתוך הבית, את כל שאר החבר'ה שהקירות עליהם, ואז התחיל החילוץ. אני חושב שכאן המקום באמת לשבח את כוחות הרפואה של צה"ל. אני חושב שהחילוץ ומהירות החילוץ ויעילות החילוץ במלחמה האחרונה הצילו המון המון נפשות וראויים למלוא הערכה. בוא נתקדם הלאה. אני מבין שלא התעוררת מיד כשאתה מגיע לבית החולים. אני כל הזמן הייתי בהכרה, בכל משך החילוץ הייתי בהכרה, וכשהגעתי לבית חולים אמרתי לרופאה שקיבלה אותי שם, למה אתם לא מרדימים אותי? אני מת מכאב, תרדימו אותי כבר. והיא אמרה לי, אנחנו מרדימים אותך. ואז אני מוצא את עצמי על שולחן הניתוחים כשכל הרופאים בתוכי, ואני אומר לעצמי, לא יכול להיות, לא יכול להיות שאני ער בניתוח שלי, מה נסגר? למה הם לא מרדימים אותי? ואחר כך התעוררתי כעבור כמה ימים, וגם אמרתי לאשתי, ראיתי את אשתי, אמרתי לה, למה הם לא מרדימים אותי? שירדימו, תגידי להם, אם אני נכנס לו לניתוח, שירדימו אותי. לא יכול להיות ער בניתוחים שלי. אז מה זה היה? מה היה המצב הזה? הם קוראים לזה תסמונת האדם הקלו. כשהגעתי הייתי במצב אנוש, ממש ממש כחוט השערה לפני המוות, ובלי רגליים איבדתי המון דם, והם פחדו להכניס לי הרבה חומרי הרדמה. זה רסיס שתהיה בבטן. קיבלתי רסיסים בבטן שטחנו לי בפנים את המעי ואת שלפוחית השתן, ונכנס לריאות, ונפגעתי באוזניים. בקיצור, חגיגה גדולה. ובגלל שהגעתי במצב כל כך לא מוצלח לבית חולים, הם לא רצו להכניס לי הרבה חומרי הרדמה כי הם פחדו שאני לא אשרוד את זה. אז הם נתנו לי מעט, וגם המעט שהם הכניסו לי, היה קשה לזה לעלות בגלל הלחץ דם הנמוך שהיה לי, בגלל אובדן הדם. ופחות הייתי בתחושה שאני ער בניתוח שלי, כאילו אני הרגשתי שאני לגמרי ער. קוראים לזה תסמונת האדם הקלו. אחר כך, אחרי הניתוח, אתה מתעורר או שאתה עדיין... אני מתעורר אחרי כמה ימים, ולוקח לי כמה ימים להתעורר. כלומר, אחרי 4 או 5 ימים אני מתעורר, אחרי שהייתי מורדם ומונשם,
סוף סוף הצליחו להרדים, ולוקח לי משהו כמו 3 או 4 ימים להבין איפה אני. בימים הראשונים הייתי בטוח שאני עדיין שם בעזה, וצעקתי על אמא שלי ועל אשתי, תעופו לי פה, עוד שני הבית מתפוצץ, עוד שני הבית נופל, תעופו לי פה. ועדיין לא הבנתי מה קורה, ולקח לי 3 או 4 ימים להבין איפה אני. ואז אשתי סיפרה לי פחות או יותר מי מת ומי נפצע ומה קרה. אני לא יודע אם כבר סיפרתי לך, אבל רגע מרגש מאוד שאני הייתי עד לו, שבאתי לבקר אותך בשערי צדק, בדיוק אם דומה לי, זה היה פעם ראשונה שאתה פגשת את כל שאתה הוציא אותך, ופגשת את ילדיך. איך עוברים את התהליך הזה? אני אגיד לך, אני אשתי איתה רם גדול, אשתי קיבלה אותי ככה בלי רגל. הילדים גדלו, זה אבא. ופתאום יוצא אבא פייטר, שתי רגליים, סייר, נאבד, ופתאום חוזר ככה, ילדים צעירים. זה לא פשוט. לא פשוט התגברו. והם יקבלו בסוף אבא עם רגליים, הולך, פייטר וכל מה שהיה מקודם, יקבלו בחזרה. ואבא שלהם חי. אבא שלהם חי ושמח ובריא, ובינתיים נראה ככה, חצי, אבל זה יעבור. שני שליש. אלישע. עם כל מה שעברת וכל מה שזה, נדמה שאתה מלא את עצומות, מלא איזוז, מלא כוחות. איפה הכוח? אז קודם כל את אשתי היקרה מרים הזכרתי כבר, הכוח ממנה. קטונתי, אתה רב, אז אל תכעס עליי, אבל כשהייתי בעזה או בעוטף עזה, לא הרגשתי מה שהרמב״ם כותב בהלכות מלחמה, להעיף מהראש את אשתו והילדים, להרחיק, להפך. כל הזמן הם היו לי בראש, והם אלה שנתנו לי את הכוח, והם אלה שנתנו לי את הסיבה ואת המשמעות. ולמה להסתער, ולמה להיות גיבור זה מהם. הם כל הזמן היו איתי, והם עדיין כל הזמן איתי, והכוח מהם, לא רק מהם, גם מהמשפחה, מההורים ומהאחים, ומההורים של אשתי, ומהמשפחה, והרבה מאוד מהחברים. של אשתי, הכוונה משפחת אינדור. נכון, משפחת אינדור היקרה, המשפחה נותנת המון כוח, והחברים נותנים המון כוח, כל הזמן לא עוזבים, לא עוזבים, לא אותי ולא את אשתי, לא עוזבים לרגע, נותנים לנו המון המון כוח. אבל מעבר לזה, כוח משני דברים מרכזיים. אחד, אני כל הזמן בתחושת הודעה על זה שאני חי ועל זה שאני בריא, וכל מה שאני מצליח לעשות, אני בתחושת הודעה עליו. כשהייתי בשערי צדק, הייתי באשפוז קשה מאוד, במלחמה חדשה, במלחמה על עצמי, וזו הייתה מלחמה קשה מאוד מאוד. לא הצלחתי לעשות שום דבר בהתחלה, לא לשתות, לא לאכול, בקושי לנשום, לא ללכת לשירותים, כמובן לא לקום, לא ללכת, לא לישון. וכל דבר שהצלחתי, בעזרת הרופאים ובעזרת השם, הצלחתי לנצח ולהצליח, אני מודה עליו מאוד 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 על זה שאני מצליח לישון לילה, אני קם בבוקר מאושר, אני מצליח עכשיו לשתות מים, אני טעים לי, אני אוכל, אני הולך לשירותים, אני מצליח לעשות דברים בכוחות עצמי, כל הדברים האלה לא הצלחתי ואני מאושר, אני שמח כל כך, ואולי אפילו יותר מלפני המציאה אני שמח על הדברים, כי עכשיו הם לא מובנים לי מאליהם. ויש לי תחושת הודעה מאוד מאוד גדולה, גם על הקדוש ברוך הוא, וגם לאנשים שהצילו אותי, שעדיין מצילים אותי, ותחושת ההודעה הזאת נותנת לי כוח. והדבר השני, תחושת אחריות, יש לי תחושת אחריות מאוד גדולה, גם על עצמי, אני חייב
להרים את עצמי, זה קשה, יש רגעים מאוד מאוד קשים ומבאסים וקשים, יש לי צפצופים באוזניים שמטריפים אותי בתוך המוח, ולפעמים יש לי רגעים נמוכים ורגעים לא פשוטים, ואני לא יכול להתקע איתם, אני לא יכול לשקוע בהם, אני חייב להרים את עצמי, וכי אחרת אני לא אצליח להבריא ואני לא אצליח לחיות. אני חייב להיות בשמחה. שמעתי פה את האימהות הגיבורות מקודם שדיברו על זה, שהשמחה היא באחריות שלהם, וזה מאוד נכון. אז יש לי אחריות עליי, על הגוף שלי ועל הנפש שלי, שאני צריך, להצדיק את זה שאני חי. ויש לי אחריות גם לגבי, יש לי אחריות על המשפחה שלי ועל החברים שלי וגם על עם ישראל. אני צריך להפריד ואני צריך לשמוח. הרבה אנשים התפללו עבורי, הרבה אנשים הצילו את החיים שלי, החיים שלי ניצלו לא סתם, ואני צריך עכשיו לדאוג לזה שיהיה לי חיים טובים ושמחים. אני רוצה לשאול, לתרגם ככה איזה משפט, שתי מילים שאמרת. אני לא אכנס עכשיו לפסיכולוגיה של משפחות של רבנים, כמה אוהבים את התואר בן של, לא נדון בזה עכשיו. אבל הייתי לא מזמן, היה יום של כנס של כל בני ישיבות ההסדר, קרבי יבנה, והיה כנס במלאות 50, זאת אומרת היה מושב אחד במלאות 50 שנה למלחמת יום הכיפורים. ושאלו את הרב, שאלו, היה חבר הפאנל, הרב אהרון אייזנטל, הם רב של חספין ברמת הגולן, שלחם במלחמה, ואז שאלו, מה נתן לך כוח? אז הרב אייזנטל אמר, מי שנתן לי כוח זה זה שיושב על ידי. קראו לו הרב יעקב מידן, הוא נתן לי את הכוח. ואז הוא מספר שבפלוגה שלהם, המלפי היה חילוני, אבל מה זה נאמר, רחוק. אבל לא היה אומר להם ככה, אני לא יודע מה זה משיח, אבל אם יש משיח, זה הרב מידן. הוא אומר, הרב מידן, אפילו כשהוא הולך לפנות את הפחים במחנה, הוא אומר לשליחות. אז גם זה נתן לך כוח מהסתם. אני רוצה ברשותך, אלישע, לחתום ולצאת מהמיקרו למקרו. מה שעבר עליך, מן הסתם, נותן לך גם אור בהסתכלות הכלל ישראלית, לתהליכים שעברה החברה הישראלית, עד שמחת תורה או משמחת תורה. מה אתה מרגיש שכל התהליך הזה עושה לך בשאלה הזאת? אני אספר לכם סיפור שמאוד מרגש אותי. בשבת הראשונה שהצלחתי לצאת הביתה מבית חולים, ביקשתי מאשתי שנעשה קידוש הודיה, ועשינו קידוש בבית כנסת אחרי התפילה, ולקידוש הזה הגיעו כולם, כל הקיבוץ, לא רק מתפללי בית הכנסת אלא כל הקיבוץ, גם החברים החילונים, וניגשו אליי אחד אחרי השני החברים החילונים. אנחנו בקיבוץ מעורב, דתיים אולי לא מאוד דתיים, אבל החילונים מאוד חילונים. ואני חושב שלא מעט מהם אתאיסטים. ניגשו אליי אחד אחרי השני, וסיפרו לי שביום שישי שנפצעתי, הגיעו אחרי הסעודה בערב, תוך כדי הסעודה הגיעו לספר לאשתי, קצין העיר הגיע, ובישר לה שאני פצוע אנוש, ובא לקחת אותה לבית חולים. ובקיבוץ, כמו בקיבוץ, השמועה נפוצה צ'יק צ'אק. ובאותו יום שישי בערב, ככה הם מספרים לי, הם חיכו ביניהם, אפרת, אולי האישה הכי חילונית בקיבוץ, היא חילקה לכל החברים החילונים את ספר תהילים, והם סיימו עליי כמה פעמים את ספר תהילים, והם אמרו לי שזה פעם ראשונה בחיים שהם אומרים משהו שקרוב, שקשור לתפילה, שקרוב לתפילה. והם עשו את זה באהבה, מבחירה. וזה מאוד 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 רגש אותי. כשחשבתי על זה, חשבתי עליהם אחד אחד כאילו, איזה צפרדע הם היו צריכים לבלוע
בשביל לקרוא בבית שלהם את ספר תהילים. ספרדיה ענקית. חברים שלי בין השאר, כאלה שהפוכים ל-180 מעלות בדעות, היו מוכנים, מה זה היו מוכנים? מסרו את הנפש שלהם בשביל להציל אותי. עוד דקה שהייתי מדמם בבית, לא הייתי פה. והם נכנסו פנימה תוך סיכון עצמי ברור, וחילצו אותי אנשים שהפוכים ממני בדעות, שלפני כן יכולנו, לא יודע מה, יכולתי להתכסח איתם ולריב איתם לפני המלחמה הזאת. ועד היום חברים שלי לא עוזבים אותנו, לא עוזבים אותנו. אני אספר לך עוד סיפור. ראש הממשלה בא לבקר אותי בבית חולים בתל השומר, ובאותו יום חבר שלי היה איתי, שהוא נמצא איתי המון, חבר שלי מהמילואים, והוא הפוך ממני בדעות. ולפני המלחמה באתי אליו הביתה, ראיתי שאנחנו לא יכולים כמעט לדבר בינינו. באתי אליו הביתה, אמרתי לו, בועז, אנחנו כבר לא יכולים לדבר בינינו, מה אנחנו עושים? הוא אמר לי, אני לא יודע, נראה לי שהתהום הוא כבר עמוקה מדי. לא בטוח שיש מה, כאילו, רק נתחיל לדבר וכבר נתחיל לריב, אז בוא נוותר על זה. ובועז באותו יום שראש הממשלה בא לבקר אותי היה, ונכנסו המאבטחים שלו, ונכנסו ה... בקיצור, הכינו את הביקור הזה, ובועז אמר לי, תקשיב, זה גדול עליי. אני אוהב אותך, אז זה גדול עליי. אני הולך, תקרא לי, אני אבוא אחרי שהכל ייגמר, אני לא יכול להיות בחדר איתו. נחשו מה קרה, בועז נשאר, גם נשאר בחדר כשביבי בא. הוא אמר לי, אני אוהב אותך יותר מדי. וזה לימד אותי שיעור עצום, הסיפורים האלה, כאילו, אמרתי, איפה אני יכול לוותר ולבלוע צפרדעים בשבילם? איפה אני יכול לעשות דבר כזה? איזה צפרדע אני בלעתי בשבילם? לא בלעתי שום צפרדע בשבילם. לא עשיתי שום ויתור. בהתנתקות אני ציפיתי שחברים טובים שלי, חילון, שמאלנים, שיבואו להיות איתי באחת ההפגנות, שיבואו לעמוד לידי, אז מה אם הם תומכים בהתנתקות? הם יודעים איפה אני עומד, הם יודעים כמה זה קשה לי, שיבואו להיות איתי. אני באתי להיות איתם בהפגנות בקפלן? לא. לעמוד ולהיות לידם. מבחינתם השמיים נופלים, האדמה רועדת. ומה אני מתווכח איתם ומסביר להם למה השמיים לא נופלים ולמה האדמה לא רועדת. במקום להיות איתם פשוט עמו אנוכי בצרה. בלי להתווכח, בלי להגיד את הדעות שלי. אז אתה שואל אותי מה זה עושה לי? אני חושב שמה שאני עושה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים לקחת את ארגז, להכניס את הדעות ואת העמדות שלנו פנימה, לסגור עם מסקינג טייפ ולהעלות אותו לבוידם. אחר כך, מתישהו אחרי המלחמה, אני לא יודע מתי, נוכל להוריד אותו, לקחת בחזרה את הדעות ולהתווכח כמה שאנחנו רוצים. אבל עכשיו לא מעניין הדעות והעמדות. צריך לשים את זה בבוידם ולראות איזה צפרדע אני יכול לבלוע בשבילם. באהבה, אני רוצה לבלוע צפרדע בשבילה. איפה אני יכול לעשות את הדבר הזה בשביל להוסיף אהבת חינם ואחדות? אני מרגיש שהם עושים את זה, אני רוצה שאני לעשות את זה בחזרה. אם אתה מרשה לי, כשהלוחמים הגיבורים שלנו מסתערים לתוך האש ומתגברים על הפחד, ככה אנחנו צריכים לעשות עכשיו, לא להתגבר על הפחד. החמאס, איראן וחיזבאללה, אנחנו יודעים את זה. אנחנו יודעים שהם נלחמים בנו לא רק על ידי מנהרות וטילים ורחפנים ונשק, הם נלחמים בנו מלחמה תודעתית. הם מנסים לפלג בינינו, כי הם יודעים שזה קלף הרבה יותר חזק מהנשק. ככה הם יצליחו למוטט אותנו. ואנחנו בעורף, צריכים, כמו שהלחומים הכיפורים שלנו מתגברים על הפחד, אנחנו בעורף צריכים להתגבר על משהו אחר שהוא לא הפחד. על ה... לא יודע מה, על האגו, על הדעות, אנחנו צריכים להתגבר ולהתאחד. רק ככה ננצח, אחרת לא ננצח. אני לסיום, רק שנייה, אני לסיום רוצה לשאול את הגישה שאלה. לא יודע מה, תרגיז אותך, אולי לא,
בסוף, כבר 12 בלילה אפשר. שמעתי לא מזמן מישהו שמדבר על כך בתחושה כלפי המנהיגות הקיימת, וללא קשר לשאלה ימין או שמאל, אלא בכלל. וטען טענה שצריך להחליף את המנהיגות, צריך להביא אנשים חדשים, ערכיים, חולי. ובין היתר הוא הזכיר את השם אלישע מדן. זה בא בחשבון. אף אחד לא שומע. נושא שם עכשיו ב-12 רק בינינו. לא, אני חוזר עוד פעם לאותה תשובה. אני חושב שאנחנו לא צריכים להגביה מבט ולחפש איפה המנהיגים שלנו טועים ואיפה הם אחראים והתקשורת אשמה. אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו, איפה אנחנו אחראים, מה אנחנו יכולים לתקן, ולא לחפש אשמים אחרים. השאלה הייתה, אולי אנחנו צריכים מנהיגות כזאת שמסתכלת על עצמה, מה אני צריך לתקן ולא על אחרים. זאת השאלה, אם לא הבנת בשביל השאלה. הוא מתחמק, הוא כבר... אני אגיד את האמת, אני חושב... גם בזה השתניתי וחשבתי לפני המלחמה, גם אני הסתכלתי על ההנהגה ועל הפוליטיקאים ואמרתי חבורה של אפסים ולמה כל פוליטיקאי או שהוא מושחת או שהוא עדיין לא מושחת או שהוא יעוף מהמערכת הפוליטית הזאת ומה הבעיה שם? ועכשיו אני לא חושב את זה, אני פגשתי לא מעט פוליטיקאים שבאו לבקר אותי, זה אנשים ראויים מכל משני הצדדים. זה אנשים מוכשרים, יש שם אנשים מוכשרים, יש שם אנשים ראויים, יש שם אנשים שרוצים לתקן וחושבים שהם יודעים איך ומוכנים לעשות הכל בשביל זה. ואני לא חושב שאנחנו צריכים כל הזמן להסתכל, שוב, אנחנו לא צריכים כל הזמן להסתכל איפה הם אחראים ואיפה הם אשמים. העם, חנן פורט פעם אמר, פני הדור כפני הכלב. מה זה? זה שהשיירה נוסעת והכלבים רצים לפניה ומגיעים לצומת, הכלבים מסתכלים אחורה והם רואים שהשיירה עומד לפנות ימינה או שמאלה, אז הם פונים וחושבים שהם מובילים אותה. אני לא חושב עכשיו שכן, אני לא חושב, לא עושה את ההקבלה הזאת, אבל אני כן מסתכל על זה עלינו ואני חושב שאנחנו צריכים לעשות את התיקון וההנהגה שלנו גם תתקן ביחד איתנו. אלישע, אני מאוד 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 רוצה להודות לך שבאת לכאן, חלקת איתנו, שיתפת, אני בטוח שהדברים היו להשראה רבה לרבים בתוכנו. תודה רבה ואני מאחל לך שנפגוש אותך שלא לגעת. Okay.